ולנושא חברתי אחר, מאבק בעלי המקולות שרווחיהם ממשיכים להצטמצם משנה לשנה. לפי מדד נילסן, הבודק את הרגלי הצריכה, חלה ירידה של יותר מ-7% בהיקף המחירות של המקולות. בעלי המקולות בתל אביב מאשימים את העירייה ביצירת סביבה לא תחרותית ולא הוגנת המשחקת לידיהן של הרשתות הגדולות. זה אונס לאור היום של עסקים על ידי העסקים הגדולים שעוברים על החוק. למה? כי הם יכולים לשלם את הכסף של הכנסות. עסק כמו EPM, טבטם, למשל, בסופרבאבא, מקבל 1,000 כנסות ולא נרתס. בעלי מקולות נאלצים לסגור בשבת מחשש לספיגת כנסות מעיריית תל אביב, בעוד הרשתות יכולות להרשות לעצמן לספוג את הכנסות ולפתוח את סניפיהן ביום המנוחה. לטענת בעלי המקולות, אילוץ זה יוצר פגיעה אנושה בפרנסתם ואי שוויון. יש לך כסף בכיס, לפרוק. בית המשפט המחוזי דחה את תביעתם נגד עיריית תל אביב לאכיפה שוויונית של חוק המנוחה. בית המשפט המחוזי בתל אביב דחה את העתירה שהגשנו, ואנחנו מצויים כרגע בהליך של ערעור בבית המשפט העליון. שם כבר קיבלנו סימפתיה רבה מאוד שלא קיבלנו בבית המשפט המחוזי. לטענת בעלי המקולות, קיימות חלופות שיאפשרו אכיפה שוויונית לחוק מבלי לפגוע בחופש הקנייה של הצרכנים.